ישבתי 130 ימים בכלא הצבאי בשל התנגדותי לכיבוש וסירובי לקחת חלק במערכת דקנית השוללת את זכויותיהם של מיליוני פלסטינים. בסירובי אמרתי די. הגיע הזמן להתעורר אחרי 50 שנות כיבוש ולומר מספיק עד כאן. אני מבקשת להקדיש משואה זו דווקא לחברותיי בכלא הצבאי, הכלואות מסיבות שונות. בכלא פגשתי נשים צעירות שלא הייתה להן הזכות והחירות לבחור לסרב. האחווה והחברות שנוצרה שם בינינו תלווה אותי כל חיי. באתי עם הסיפור שלי, ובחודשי הכליאה הארוכים פגשתי סיפורים וחוויות שטלטלו את עולמי, חדרו לליבי ושינו אותי כבת אדם וכאזרחית. גם לפני הסירוב לא הייתי עיוורת למעגלי הדיכוי הנוספים הקיימים בחברה הישראלית מעבר לכיבוש. כלפי נשים בכלל ובפרט מזרחיות, אתיופיות, רוסיות, מבקשות מקלט ונשים מאוכלוסיות מוחלשות נוספות. הודות להיכרות האישית והעמוקה שנוצרה לי עם החברות מיטה 5 בכלא 6 והבנות מהתאים החדשים בכלא 4. אני מחויבת היום למאבקים נוספים. ומשואה זו מסמלת עבורי את אש הסולידריות עם כל מי שנאבק ונאבקת על למען כבודם, שלומם וחירותם של אחרים ואחרות. ובנוסף, אני מאחלת המון כוח ואהבה לחברתי עתליה בן אבא שיושבת היום בכלא 4, ממני ומכולכם. תודה. חברים ושותפים יקרים, בנובמבר השנה חברתי תמר אלון ואני סירבנו להתגייס לצבא. ובגין כך רצינו 6 קליות בנות 4 חודשים סך הכל בכלא הצבאי. החיים שם היו אלימים במהותם, ולעיתים קרובות חווינו משברים וקשיים. אך בכל המסע המשוגע הזה לא פקפקנו ולו פעם אחת בצדקת דרכנו. נשארנו יחד גם כשהצבא איים והפריד, כי ידענו שהרוח שלנו נוסעות לא ניתנת לעצירה. תנועת השמאל נמצאת במקום קשה. אנו חיים בעידן בו אנו רודפים אחר האמת האבסולוטית, מטילים ספק בכל ומותחים ביקורת על כל צעד. בעידן בו מחנה השלום פוצל ופורק לעשרות קבוצות עקשניות. אנו זקוקים יותר מכל לאמפתיה ופשרה, להקשבה כנה למציאות ובחירות נאמנות לערכים. לשבת ולהתווכח, לחכות ולדחות את העשייה, בגלל חשש מטעויות או חלילה חריגה מגבולות הפוליטיקלי קורקט, הן תכונות משתקות שניחסנו לעצמנו. כשלקחתי את הבחירה לסרב להתגייס, לא החזקתי בתואר במשפטים, יחסים בינלאומיים או מדעי המדינה, ולא הכרתי כל רגע היסטורי בתולדות הסכסוך. אני רוצה שהבחירה לשלם מחיר אישי ולהקריב את הדבר הבסיסי ביותר בו אנו מחזיקות, החירות, תהווה קריאה למאבק כנה ולא אסטרטגי. שהרגש והאמפתיה כלפי הכאב שתושבי הארץ חווים באופן יומיומי, תהווה סיבה מספקת לפעול, ולא נמשיך לחכות לאמת אבסולוטית ותשובות חדות. שהידיעה שאי צדק שמתרחש בשמנו ועל ידינו לא תיקבר תחת מגננות והצדקות מתוחכמות, אלא תחלחל עמוק אל תוכנו, תהפוך את קרבנו ותצא כזעקה לשינוי. שמעל הכל תקווה תהיה התחלה והסוף של כל צעד שאנו לוקחות. ולא ניתן לפחד לעצור בעדינו. אני קוראת לשינוי שנעשה מתוך מודעות, הזדהות ואמפתיה. כשאנו נתקלות בעוול, אין להגיב בסקפטיות והדחקה. צריך לפתוח את דלתות נפשנו לכאב החד והמטלטל, הרי פעולה חזקה וסוחפת באה מהלב ולא רק מהראש. יש להעיז ולהקריא מחיר אישי, וכן, גם להרגיש את הפחד, אנחנו אנושיות וזוהי עוצמתנו. כדי לסרב לא צריך להיות גאונה גדולה. אשת מילים או כריזמטית דגולה. זהו הקול שלנו, הסרבניות הצעירות, שעל אף השוני בעמדותינו, אנו מאחדות את המאבק סביב הידיעה שמה שנעשה פה הוא בלתי אפשרי, סביב התחושה שחייבת להיות דרך אחרת, וסביב התשוקה חסרת הפשרות לשינוי. לסיום, ברצוני להביע סולידריות עם שותפתנו, עתליה בן אבא האהובה, שברגעים אלה יושבת בכלא 4. היא דוגמה מעוררת השראה לאישה שפועלת מהלב ומחוש הצדק שטבוע בה כל כך עמוק, כשהניסצוץ בעיני הדולק, אין דבר שעומד בפניה. בואו להפגנה מול כלא 4 ביום שבת לתמוך בעתליה. תודה רבה.